אוקיי, אז עכשיו אנחנו הולכים לדבר על אינטגרלים משולשים, וזה הולך להיות קצת שונה מאיך שדיברנו על אינטגרלים כפולים, כי על אינטגרלים כפולים דיברנו משהו כמו 6 שעות או משהו כזה, ועכשיו אנחנו הולכים לדבר חצי שעה ולהגיד את כל התורה כולה. אוקיי? למה? כי זו אותה תורה. רק צריך להוסיף נחש. ויש דבר אחד שטיפה צריך להתעכב עליו, וזה מה זה תחום פשוט בשלושה משתנים. אז התחלנו. אז הרעיון דומה לאינטגרלים כפולים. התחום V, התחום שקראנו לו קודם D, היה תחום במישור XY. עכשיו התחום הזה יהיה תחום במישור... נכון, לא במישור, במרחב XYZ, ואנחנו נקרא לו V. נקרא לו V כי אנחנו נחשוב עליו כמשהו עם נפח, ו-V זה ווליום. אוקיי? אז התחום שנקרא לו V ב-R3, V ב-R3, זה התחום, ועליו מוגדרת פונקציה שהיא עכשיו פונקציה של שלושה משתנים. F של X, Y, Z. פונקציה סקלרית. לצייר גרפים אני לא יודע, נכון? זה חי לא בממד הרביעי הגרף, נכון? אז אני לא יודע לצייר. אבל אני יכול להריץ את כל הרעיונות באותו אופן. אז את V, זה עכשיו תחום ב-R3, שזה בטטה, תחשבו על בטטה. את V נחלק בחדווה 1 חילקנו לקטעים, בשני משתנים חילקנו למלבנים קטנים. איך נחלק עכשיו? נכון, לתיבות קטנות. לתיבות קטנות. ראיתם את הסרט The Cube? סרט מטריד, אני מסכים, אבל יש שם קטע שמחלקים, מה שעל ההתחלה מחלקים בן אדם לתיבות קטנות. אתם זוכרים את זה? מאוד מהר, יש מין רץ. גריד כזה של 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 כן, אני לא יודע אם זה מתאים שאני מתאר את זה עכשיו, אבל כן, טק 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 וטק טק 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 טק, הוא לא מבין מה קורה לו, ואז פתאום הוא מתפרק לתיבות קטנות, אפילו דם לא מספיק לרדת. אוקיי, אז את V נחלק, אני מצטער על האסוציאציה, את V נחלק לתיבות קטנות. כן, אז הנה אני מחלק ככה על ציר, מה זה, לא יודע, ככה על ציר אחד, וככה על ציר שני, וככה על הציר השלישי, נכון? ומקבל תיבות. איפשהו צריכה להופיע פה תיבה. זה תופיע? מה אתם אומרים? כן, הופיע. רק צריך לקווקו את מי שצריך להיות מקווקו. כן, מי מקווקו? אתה מאחורה. קווקו אותך. ו... מי עוד מאחורה? אתה בכלל לא רלוונטי מפה, אתה סתם בלבל. טוב, אתם רואים פה את התיבה? זה מקווקו, זה מאחורה, זה מקווקו מאחורה. או, רואים תיבה? הבנתם איך עשיתי את זה? אני בקושי הבנתי. אוקיי, נחלק לתיבות קטנות. אז הנה, עכשיו אנחנו יודעים לעשות חלוקה. סכומי רימן, איך ייראה סכום רימן של סיפור כזה? אז יהיה לי סיגמה על תיבות קטנות כאלה, על נקרא להם R, I, J, K, R מלשון רקטנגל, זה היה כבר קודם, אבל זה תיבה, הייתי צריך לקרוא לזה בוקס, לא משנה. ואז יש לי F באיזושהי נקודת ביניים בכל תיבה, נקרא לה C, I, D, J, E, K, אז זה הנקודה הכתומה, בתוכו יש נקודה כתומה. טוב, אני אלך עד השולחן, אביא את הכתום, בשביל לשים בתוכו נקודה כתומה. הנה, פה. הוא בכלל מלוכלך ויוצא אדום. אוקיי. כפול דלתה XI, דלתה YJ, דלתה ZK. אז ככה ייראה סכום רימן. זה סיגמה משולשת, כן? זה סיגמה על I, על J ועל K. ועל ידי עידונים, של החלוקה, על ידי עידונים, סכומי רימן התכנסו זה בהנחה שהכל בסדר, לאינטגרל משולש.
על התחום V, F של X, Y, Z, DX, DY, DZ. זה היה פרק התיאוריה. נכון, הכל ברור? אוקיי. מה לגבי כל הכללים והמשפטים? הכללים, לינאריות, מונוטוניות וכן הלאה וכן הלאה. הכללים כמו באינטגרל כפול. אז זה היה רשימת המשפטים שלנו. מה לגבי חישוב? אז חישוב צריך להגיד משהו. מתי אני יודע לחשב אינטגרל כפול? כשהתחום פשוט. אז אני צריך להגיד מה זה תחום פשוט ב-R3. אז חישוב יהיה אפשרי כשהתחום V הוא תחום פשוט. זה מה שאני צריך. אז הנה ציור צ'יק. אז הנה X, Y, Z. אז איך נראה תחום פשוט? אז יש לי פה, זה X. אז יש לי פה נגיד את A, אני אקח תחום פשוט שב-X הוא חי בין שני קבועים. אז הנה, ב-X אני בין שני קבועים. A לבריאות ו-B. עכשיו ב-Y מותר לו להיות לא בין שני קבועים, אלא בין שתי פונקציות של X. אז נגיד פה תהיה לי איזושהי פונקציה אחת של X, זה הכל אני מצייר על המישור. אז זאת Y אחת של X, ופה תהיה לי איזושהי פונקציה אחרת של X, Y 2 של X. אוקיי? אז האם אתם רואים פה תחום פשוט במישור XY? תחום מישורי פשוט. אוקיי. אבל עכשיו הגוף V, התחום של האינטגרציה, הוא בכלל תחום בשלושה משתנים, והוא בכלל יחיה במרחב, והוא יהיה ב-Z הוא יהיה קלו בין שתי פונקציות, שאחת יקראו לה Z1 של XY, והשנייה יקראו לה Z2 של XY, וזה ייראה משהו כזה, כן? זה צריך לחיות מעל זה, אז הנה, Z, אני נעשה בצבע, איפה כתום? הנה, אז פה תהיה לי איזושהי פונקציה אחת, הנה, אז זה פרוסה שחיה מעל התחום הזה, מעל התחום הפשוט הזה. ופה למעלה תהיה לי עוד פונקציה, שגם חיה מעל התחום הפשוט הזה, הנה. ככה, וזהו, והתחום V זה עכשיו הדבר הזה. זה עדיין מקווקו שם מאחורה. ככה. זה מקדימה. זה מהצד. ו... אז זה יהיה Z1 של X ו-Y, וזה יהיה Z2 של X ו-Y, אלו שתי פונקציות בשני משתנים. אז ה-X'ים קבועים בין A ל-B, לכל X קבוע, Y'ים חיים בין Y1 ל-Y2. לכל XY קבוע, הZ'ים חיים בין הפונקציה למטה לפונקציה למעלה. בסדר? האם ברור? ואיך ייראה האינטגרל? איך ייראה האינטגרל עבור ציור כזה? אז האינטגרל המשולש על V, אז זה V פה בתוכו. האינטגרל המשולש על V של F, DX, DY, DZ יהיה שווה, נקצץ את Y,
יהיה שווה לאינטגרל מ-a עד b dx של האינטגרל מ-y1 של x עד y2 של x dy של האינטגרל מ-z1 של xy ל-z2 של xy dz, ופה בתוכו תשב f. אוקיי? קצת אימאלה, אבל נעשה דוגמאות, ואתם תראו שזה אותו רעיון. הקושי הוא לפעמים לפענח תחום פשוט, לשים על זה את הידיים. זה קצת יותר מאתגר מאשר בשני משתנים. אוקיי. לפעמים אגב, אתם תראו שלתחום הפשוט במישור XY קוראים DXY. זה התחום הפשוט שהוא בעצם ההיטל של V על מישור XY. בסדר? והוא בעצמו תחום פשוט בשני משתנים. ואתם תראו את השימוש בזה. אוקיי. שאלות עד כאן, האם ברור הפרק התיאורטי? עוד לא סיימנו, אנחנו צריכים לדבר על עוד כמה דברים, כמו החלפת משתנים. בסדר? אוקיי. אולי רק שאלה קטנה, שאלה. למה צריך אינטגרלים משולשים? לא היה מספיק כאב ראש אינטגרלים כפולים. נכון, אז תשובה. קודם כל, יש מודלים מתמטיים של כל מיני דברים שבהם מופיעים דברים מממד יותר גבוה. אז סעיף ראשון צריך. נכון? זו תשובה משכנעת. ילד שואל למה? אומרים לו ככה. אוקיי. אבל אני לא נכנס פה לפרטים, אנחנו נראה דוגמאות. אבל למשל מישהו אמר פה, למשל, נפח של גוף V, איך אני יכול לקבל אותו? נכון, נפח V נתון על ידי אינטגרל משולש על V של הפונקציה 1. האם אתם מסכימים לזה? בסדר? בדיוק כמו בשני משתנים. אוקיי. למשל שימושים פיזיקליים, ואנחנו נראה, אנחנו האמת גם בשני משתנים לא עשינו כל כך שימושים פיזיקליים, ואנחנו נעשה. אז למשל, אם יש לכם, מסמנים את זה בדרך כלל ברו, רו של XYZ זה איזושהי צפיפות מסה או צפיפות מטען, או בטח ראיתם כבר בפיזיקה דברים כאלה. אז מה מסת הגוף? מסת הגוף שצפיפות המסה שלו נתונה על ידי המסה שלו משתנה ונתונה על ידי הדבר הזה. אז מסת הגוף, נקרא לה M, זה בדיוק אינטגרל על רו על הגוף V, מסת הגוף V, בסדר? dx dy dz. כאן על צפיפות מטען ומטען וכן הלאה. בסדר? ויהיו עוד שימושים, אנחנו ניגע כמה שנספיק, בטח בתרגולים תראו עוד, חישובי מרכז כובד, מרכז מסה, כל מיני מומנטי אינרציה, מומנטים חשובים. אנחנו נעשה קצת דוגמאות, נטבול. בסדר? אז... ובעצם זאת השאלה ללמה צריך אינטגרל כפול ולמה צריך אינטגרלים בכלל. זה הכל אותו סוג של תשובות. אוקיי. החלפת משתנים. איך אני עושה החלפת משתנים? אז קודם כל אני צריך את J. אז J יהיה עכשיו D X Y Z ל-D U, V, W, זה המשתנים החדשים. וזאת תהיה מה? איזה סוג של חיה זאת תהיה?
נכון, זאת תהיה דטרמיננטה של מטריצה 3 על 3, שהכניסות שלה זה כל הנגזרות פה. בסדר? אז פה יהיה x, u, x, v, x, w, זה הנגזרת של x לפי u וכן הלאה, y, u, y, v, y, w, וz, u, z, v, z, w. זה יהיה j. ואז, אז אנחנו מגדירים j, ואז, הנה הנוסחה, אינטגרל משולש על תחום v של פונקציה x, y, z, dx, dy, dz, שווה אינטגרל משולש על תחום חדש, נקרא לו עכשיו w גדול, של f של, זה לא יספיק המקום הזה, טוב ננסה, x של u v w, y של u v w, z של u v w, איך יספיק בול, וואו, כפול היעקוביאן d u d v d w. וכל הדיון וכל האמירות שאמרנו על שני משתנים, הכל עובר. אוקיי? בסדר? אוקיי, אז זה כמובן, כמובן, בתנאים של J שונה מ-0, C1 על הפונקציות האלה, חד-חד ערכיות של ההעתקה וכן הלאה. האם אתם מסכימים שאתם שולטים עכשיו בתיאוריה של אינטגרלים בשלושה משתנים, וכל מה שנשאר זה לעשות קצת דוגמאות? בסדר? אז יאללה. בואו נעשה קצת דוגמאות. אז נמחוק לנו קצת לוח. ונעשה קצת דוגמאות. אז הנה דוגמה ראשונה. נתונה לי פירמידה. אז היא נראית, אז תהי V הפירמידה שקודקודיה הם הבאים. אז אני אצייר כבר ישר. אז קודקוד אחד זה הראשית, זה 0, 0, 0. קודקוד שני יושב פה על ציר X וקוראים לו A, 0, 0. A זה איזשהו פרמטר בסיפור הזה. ואז יש לי קודקוד, זה לא קודקוד, זה רק נקודה לצורך הציור. ככה. ו... ככה, ואז יש לי פה קודקוד, וזאת הנקודה A, A, 0. אתם רואים שזה A עם ה-A'ים האלה? אני נוסיף להם אולי ככה, אתם מכירים? אני אסתבך. יש זנב ל-0 הזה, לכן הוא A. בסדר? A. אוקיי. ופה יש לי עוד נקודה... שזאת הנקודה A, A, A. אז זה גם מתאים ל-A על ציר Z. אוקיי, אז זה ארבעת הקודקודים, אז איך אני מקבל מזה פירמידה? איך אני מקבל מזה פירמידה? אני פשוט מחבר אותם. אז את זה אני מחבר לזה, את זה אני מחבר לזה, את זה אני מחבר לזה. אלה כבר מחוברים, כחול הפך לשחור, ועוד חיבור אחד כאן. אוקיי.
עכשיו תגידו לי אם אתם רואים פירמידה. אוקיי, זה פירמידה לא כמו הפירמידות במצרים, כי שם הבסיס שלהם הוא ריבוע. ואז יש ארבעה משולשים. זה פירמידה שהבסיס שלה הוא משולש, ויש שלוש פאות שכולן משולשים. אז הפאה הזאת זה פאה מאחורה שהולכת ככה, זאת פאה שהולכת ככה, וזאת פאה נטויה. מצליחים לראות פירמידה? אני אנסה לעשות הצללות שתראו את זה. זאת פאה שהולכת ככה, פה מאחורה, נכון? ופה יש לי פאה שהולכת ככה גם כאן מקדימה. ועוד יש לי פאה נטויה. מצליחים לראות? אוקיי, אז זה התחום, זה V. ורוצים שנחשב, את האינטגרל המשולש על V של הפונקציה XYZ, DX, DY, DZ. אוקיי. אז מה זה התחום הזה V? צריך להבין האם התחום הזה הוא תחום פשוט, אחרת אני לא יודע לחשב, אני צריך לעשות דברים אחרים. אבל התחום הזה הוא כן תחום פשוט, אז נחשב. נשים לב כי התחום הזה V זה אוסף של XYZ'ים שמקיימים מה? האם אתם מסכימים שה-X'ים הם בין 0 ל-A? X בין 0 לבין A. האם כולם מסכימים לזה? אוקיי. לכל X קבוע, אני מסתכל עכשיו על הלמטה של הפירמידה, על הבסיס שלה, הבסיס שלה זה המשולש הזה, שלא קבקבתי אותו, והלמטה שלה, ה-Y'ים לכל X קבוע, ה-Y רץ... נעשה חץ אחד כזה בשביל להמחיש. לכל x קבוע, ה-y רץ מ-y שווה 0 ל-y שווה x. אתם רואים את זה? אז ה-y'ים הם בין 0 לבין x. ומה לגבי ה-z'ים? ה-z'ים לכל x-y קבוע רצים בין מישור x-y, זה הבסיס, לבין מה? לבין המישור שיוצר את הפאה המשופעת של הפירמידה. שתי הפאות האלה הן ניצבות. אתם רואים את זה? הפאה המשופעת זה הפאה שנוצרת על ידי שלוש הנקודות האלה. 0, 0, 0, A, 0, 0 ו-A, A, A. רואים את זה? ומה זה המישור הזה? איזה מישור זה? אז אם תחשבו רגע, זה המישור Z שווה Y. כי אתם יכולים, טוב, אתם יודעים לחשב מישור דרך שלוש נקודות, נכון? למשל, מי שרוצה עושה את החישובים, אבל אפשר גם להשתכנע אינטואיטיבית, זה המישור שמתקבל. אם הייתי פה מצייר גם את הנקודה A על Y, אז 0 A, אז הייתי ממש רואה את המישור הזה, והוא בדיוק הנקודות שה-Z וה-Y הם אותו דבר, ול-X מותר לרוץ שם בין 0 ל-A. בסדר? אז צריך פה להשתכנע, אני ארשום להשתכנע שהמישור הנטוי נתון על ידי Z שווה Y. אז זה התחום. אוקיי? ועכשיו רואים שהוא תחום פשוט. ה-X בין שני קבועים, לכל X קבוע ה-Y בין שתי פונקציות, לכל XY קבוע Z בין שתי פונקציות. ועכשיו אני הולך לכתוב את זה בנוסחה. אז אולי נכתוב את זה, איפה כתבנו? הנה, נכתוב את זה פה. אני אמחק את כל זה. אני אמחק את הציור. אבל נשאיר את הנוסחה ונשתול לתוכה את מה שלנו יש. אז הנה, זה הנוסחה של אינטגרל נשנה בשלושה משתנים. אז מה לנו יש? אז האינטגרל, בואו נקרא רגע לאינטגרל שאנחנו רוצים לחשב, נקרא לו רגע I, זה האינטגרל הזה. ועכשיו נכתוב
i שווה אינטגרל מ-0 עד a dx של אינטגרל, ועכשיו אני מקפיד בכתיבה, מ-y שווה 0 עד y שווה e, עד y שווה x dy של אינטגרל מ-z שווה 0 עד z שווה y dz של הפונקציה x, y, z. ופה זה מקרי שה-z הוא בעצם תלוי רק ב-y. יכול היה להיות פה ופה פונקציות שיש בהם גם x'ים. בסדר? האם אתם מזהים שזה מה שעשיתי? בסדר? ברור? עכשיו אני צריך לפתור. אז יאללה נפתור. אוקיי, שווה. אז מה אני מקבל? אז אני, איך אני פותר? כמו בשני משתנים, תמיד מבפנים החוצה. בסדר? אני צריך להזדקות על המשתנה אינטגרציה. אז יש לי אינטגרל מ-0 עד a, dx. אינטגרל מ-y שווה 0 עד y שווה x, dy. עכשיו, מה בתוכו? אני עושה אינטגרל dz, אז זה x, y, z בריבוע חלקי 2. מסכימים? אז זה x, y, z בריבוע חלקי 2, בין z שווה 0 ל-z שווה y. בסדר? כמה נחשים שרדו? 2. אוקיי, עכשיו אני מציב, ב-0 לא מקבל כלום, ב-y אני מקבל פשוט x, y בשלישית. נכון? אז זה אינטגרל מ-0 עד a, אינטגרל מ-y שווה 0 עד y שווה x, של x, y בשלישית חלקי 2, dy, dx. מפה זה אינטגרל כפול. אוקיי? אז אני עושה לזה אינטגרל dy, אז ה-y בשלישית הופך ל-y ברביעית חלקי 4, אז יש לי אינטגרל מ-0 עד a, dx של x y ברביעית חלקי 4 ועוד חלקי 2 ההוא זה חלקי 8 בין y שווה 0 ל-y שווה x. עכשיו זה אינטגרל במשתנה יחיד. אז מה אני מקבל? כשאני מציב x אני מקבל x בחמישית, אז אני מקבל שמינית אינטגרל מ-0 עד a של x בחמישית dx. נכון? אז זה x בשישית חלקי 6, וכשאני מציב a, אני מקבל a בשישית חלקי 6 חלקי 8. אז a בשישית חלקי 48. בסדר? לא, זה לא השטח פנים וזה לא הנפח. כי יש פה פונקציה מעורבת. אוקיי? זה אינטגרל של הפונקציה הזאת. זה כן הנפח, אבל זה לא הנפח של הגוף, של הפירמידה. זה נפח ארבע-ממדי שחי מתחת לגרף של הפונקציה הזאת מעל תחום ההגדרה, שהוא תלת-ממדי שהוא הפירמידה הזאת. אוקיי? אז זה לא משהו שעוזר. אם הפונקציה הייתה אחד, זה היה נפח הפירמידה. בסדר? ברור? חייב, לא, יכול, הגדרה של תחום פשוט, במשתנה הראשון, תקרא לו X, תקרא לו Y, תקרא לו Z, הם יכולים לעשות פרמוטציה ביניהם בתפקידים, אבל במשתנה אחד בין שני קבועים, במשתנה השני בין שתי פונקציות במשתנה הראשון, במשתנה השלישי בין שתי פונקציות בשני המשתנים הראשונים. אוקיי? ואיזה זה זה, איזה זה, איזה, זה... זה לא יכול להיות בין שתי פונקציות שניהם, זה גם Y. לא, לא. כי תחשוב מה יקרה, אם גם ה-x היה פונקציות, אז אחרי האינטגרציה, אם פה היה כתוב בין x שווה y ל-x שווה 8, היית נשאר עם y, לא היית נשאר, זה לא מתקמפל אפילו מבחינת ה... נכון? זה לא יכול להיות, זה לא מסתדר בכלל. אוקיי? אוקיי. אז זו דוגמה ראשונה. עוד דוגמה. עוד דוגמה. אז...
אז לפני עוד דוגמה, אני רוצה, הדוגמה הבאה שעשינו בשני משתנים הייתה, אוקיי, בואו נעבור לקואורדינטות מעגליות. אז גם בשלושה משתנים יש קואורדינטות שהן האנלוג לקואורדינטות מעגליות בשני משתנים, אבל יש איזה שתי גרסאות. אז כמו שב-R2 יש קואורדינטות מעגליות, מה זה היה המעגליות? זה x שווה r קוסינוס תטא וy שווה r סינוס תטא. ב-R3 יש א', קואורדינטות גליליות. מה זה קואורדינטות גליליות? זה ההחלפה x שווה, נהוג לכתוב רו, ולא r. רו זה r קטן ביוונית. בסדר? אז ה-x הוא רו קוסינוס תטא. מה? רו קוסינוס תטא. ה-y הוא רו סינוס תטא. וה-z הוא z. אוקיי? זה קצת מוזר. אני כאילו עושה קורדינטות מעגליות במישור XY, ובציר Z אני לא נוגע. משאיר אותו עם ה-Z-יות שלו. בסדר? אז זה קורדינטות גליליות. איך עוברים ההפך? איך עוברים ההפך? אז הרו זה X בריבוע ועוד Y בריבוע. התטא זה ארק טנגנט של Y חלקי X, שזה ההפך של אלה, וה-Z הוא Z. אולי נשים פה קו נטוי. אז זה ההעתקה הפוכה. כמובן שיש כן, שורש פה. והרו הולך בין מה למה? זהו, לא לאחד. הרו צריך להיות גדול שווה אפס עד בכלל. והתטא הולך בין מה למה? בין 0 ל-2 פאי. כלומר, זה צריך ממש להיות לכם, אתם ממש צריכים לראות שאני פשוט עושה מעגליות על המישור, ואז מורח אותו על כל הציר, בלי לשנות את זה. בסדר? למשל, הגליל, x בריבוע ועוד y בריבוע שווה a בריבוע, זה גליל מעגלי, זה גליל ממש גליל, אוקיי? גליל של נייר טואלט, בסדר? למה הוא יהפוך בקורדינטות מעגליות? מסכימים? זה כך הוא יראה בקורדינטות מעגליות. התטא יכול להיות כל דבר. ה-Z יכול להיות כל דבר, זה גליל אינסופי. ה-Z יכול להיות כל דבר, והרו עד A מותר לו להגיע. בסדר? זה ברור? אוקיי, והסוג קורדינטות השני שיש לי, ב', זה נקרא קורדינטות כדוריות. אז מה זה קורדינטות כדוריות? זה כבר קצת יותר מתוחכם. אני בעצם, תכף אני אצייר ציור. אז המשוואות הן x שווה רו קוסינוס תטא סינוס פי, y זה רו סינוס תטא סינוס פי, וz זה רו קוסינוס פי. אני מאוד אוהב את y באופן אישי, כי יש פה רוסינוס. זה חבר של קוסינוס, סתם. אוקיי, אז ההעתקה בכיוון ההפוך, זה רו זה השורש של x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע, וכאן אתם יכולים לראות למה זה בעצם קורדינטות כדוריות, אוקיי? התטא, אפשר לכתוב אותו, אפשר, אני לא אפרט איך עושים את הגיאומטריה פה, אני רק אצייר לכם את הציור.
אתם תוכלו בקלות לפענח לבד, אז זה x חלקי שורש של x בריבוע ועוד y בריבוע, ארק קוסינוס, והפי זה ארק קוסינוס של z חלקי השורש של x בריבוע ועוד y בריבוע ועוד z בריבוע. והנה הציור. אז אנחנו כבר לא נספיק לעשות היום את עוד דוגמאות, אנחנו נעשה אותן בפעם הבאה. אז נעשה דוגמה אחת של מעבר לקורדינטות גליליות, ודוגמה אחת של מעבר לקורדינטות כדוריות, ובכל אחת מהדוגמאות, מה נצטרך דבר ראשון לעשות? לחשב את היעקוביאן של ההחלפה. אז זה נעשה פעם הבאה. אז רק המשך של הקורדינטות הכדוריות, אז הנה הציור זריז. אז כל נקודה x, y, z, הנה נקודה כלשהי x, y, z, היא בעצם נתונה על ידי המרחק שלה מהראשית, הזרו, המרחק שלה מהראשית. הפי זה הזווית מציר z לווקטור שמחבר את הנקודה עם הראשית, ותטא, תטא זה הזווית, הנה ההיטל של הנקודה הזאת על המישור XY, ותטא זה הזווית הזאת, מהכיוון החיובי של ציר X, להיטל על ציר Y של הנקודה XYZ. אוקיי? ומכאן אתם יכולים לראות שהרו כמובן חייב להיות גדול שווה 0, שהתטא, כמו קודם, נעה בין שני פאי, לאפס, כי הנקודה יכולה להיות בכל מקום. ומה לגבי פי? בין אפס, שזה עם הנקודה על ציר Z, לבין פאי, שזה עם היא על מינוס ציר Z. אוקיי? ולמשל, הכדור, X בריבוע ועוד Y בריבוע ועוד Z בריבוע שווה A בריבוע, יהפוך ל... למה הוא יהפוך? לרו שווה A. בסדר? אז בפעם הבאה נעשה דוגמאות של אינטגרלים משולשים של פונקציות, שבהן נצטרך לעבור או לקורדינטות גליליות או לקורדינטות כדוריות, ובדרך לחשב יעקוביאני.